את צריכה לקניון? כן, לקניון. זה קומה למעלה. כן, תודה. זה מגיע לממילה איכשהו? כן, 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 זה קומה למעלה. כמו גן חיות פה. עמוס. עם ישראל כן, עולים לרגל. ואשתו וילדיו. כן. תודה רבה. כן? אחד. זה יורד. רגע, שנייה. זה לממילה? לא, זה יורד. זה יורד, לא? זה יורד? כן. Ever go to the toilet in here, no? Waiting to the little minute. Yeah, let's go to the But there's toilet in here. right at the canyon. It's very far, you need to go over there. Ah, it's far? Yeah, it's like 5 minutes. אנחנו יכולים... שירה, תגידי את התאריך. כן, בוא. בואי. בואי נגיד